תהנו לך מפרי ידיהו, ויעללוה בשערי מעשיהו. אלם רחם על כל בריאותיו, ויחוס ויחמוד ורחם על נפש ראש שמו של האישה, כמו דבר שחד מרד עמהם. אסנת. בת רחל ורפאל. רוח אדוני תניחנה בגן עדן, בגן עדן תהיה מנוחתה. אדוני הוא נחלתה. דכתיב יבון שלום ירוחו על משכי אבותם, וכל בנות ישראל השוכמות עמה, בכלל רחם וסליחות וכן ירצון ונאמר אמן. השם ירחם עליה.